ערב טוב, קווינס אוף קומדי! איי, איי, זאפה, בית להופעות חיות, והערב באמת מופיעות פה חיות! יש כאן להט"ב? אני להט"בה. כמו שרופול אומרת, המלכת הדרג הגדולה שבעולם, אנחנו בתור להט"בים אוספים מסביבנו את החברים והופכים אותם למשפחה. הם מבינים אותנו, הם תומכים בנו, הם שם בשבילנו, ברגעים שהמשפחה האמיתית לא כל כך. אז אני היום דווקא לא רוצה לדבר על חברים שלי, משפחת טראס, אלא על המשפחה האוריגינלית שלי, משפחת הפרמיאן הפרסית! יש כאן פרסים? איזה באסה? ואתם מתלהבים, עושים בו. אני רוצה למתג את עצמי מחדש, מהיום אני לא ג'ואן הרס, אני ג'ואן פרס. עכשיו חבר'ה, לפתוח סטורי, אנחנו הולכות לעשות פה תרגיל. לפתוח סטורי, וידאו. בדרך כלל אני אומרת את המילה חתולי, ויחד כולכם מצלמים אותי. אז היום אנחנו נלמד איך אומרים חתולי בפרסית. זה הולך ככה, אנחנו קודם ננסה ואז נעשה, סבבה? גורבה מלוס. אני רוצה לשמוע אתכם. כל הכבוד, יאללה, מוכנים עם הסטורי? אני רוצה לראות פלאשים, אחרת אני גורילה בערפל. 1, 2, 3, גורבה מלוס. יותר חזק! תודה רבה, איזה כיף, איזה כיף. אצל הפרסים יש קרקס ויש קלאס. יש את הפרסים ויש את האיראנים. יש את האולד סקול ויש את האליטה העכשווית. ואני רוצה לבדוק יחד איתכם לאיזה מחנה אני שייכת. אני הולכת לספור ואז אתם תשאלו, סליחה, את פרסית? 1, 2, 3. סליחה. לא מאמי, אני איראנית. מה נראה לכם? יואו, מי פה יודע מה קורה עכשיו באיראן? מטורף, הזוי, עצוב, לא נורמלי, באמת, כואב הלב. אני רוצה שעד שכולנו כאן ביחד, ננצל את ההזדמנות ונשלח להם אהבה וחיזוקים. פלא שיש שם מחאות, זה לא הגיוני שדברים כאלה יוצאים משם. מה הדבר הראשון שעולה לכם לראש כשאתם חושבים על פרסים? שהם? קמצנים. אז אני לא מכירה אבא שלי רופא. תרימו לאבא שלי. גדלתי בבית מזרחי רועש באמצע השכונה של אשכנזים עשירים שקטים במושב. קדימה צוען, מישהו פה מכיר? מה איבדתם שם? אני איבדתי שם את הילדות שלי. הייתי ילדה קטנה ובודדה. שלא היו לה חברים, והיא הייתה הולכת לשחק לבד בגן השעשועים ומדמיינת שהיא סוניק הקיפוד. דומה מה עומרי? תודה לגלורי הוליווד וויגז על הפאה. חלום, תודה. אני מעריכה את זה, תודה רבה. זה לא היה פשוט להיות בגן השעשועים, וההורים שלי לא רצו להוסיף לזה, לכן הם לא לימדו אותי פרסית, כדי שלא יהיה לי מבטא. היו דברים שהיו להם מאוד חשובים, למשל, שאני לא אתבלט לרעה, שאני אשתלב בחברה. הצליח להם? נכון, אני מסכימה. דמיינו שכל זה, ואז גם יש לזה מבטא פרסי. מה קורה כפרה? אני ג'ואן הרס. זאת אני. השפה הפרסית, שפה מאוד מגניבה, אני חייבת להגיד, היא לוקחת השראה מהרבה שפות אחרות, כי איראן נכבשה הרבה פעמים. אני אתן לכם דוגמאות, למשל, תודה, זה מרסי, מכונית, זה משין, מחשב, קמפיוטר, ואיך אומרים פיזיותרפיה? פיזיותרפי. משהו שכמובן אני לא עושה. מה אתם אומרים, יעזור לי? לא רק בשפות זרות, גם עברית מאוד דומה לפרסית. אני אתן לכם כמה דוגמאות. למשל, המילה אדם. בפרסית אדם, בעברית אדם, המילה פלפל. בפרסית פלפל, בעברית פלפל, המילה זונה.
בפרסית ג'נדר חנום, בעברית ג'נדריקה. קטגוריז. סתם, אני מתה על אריקה, שנינו סקיני לג'נדס. גם אני יכולה לעלות לבמה ערומה. אה לא, זאת מיס פלסטיקו. אבל מה זה ג'נדר חנום? זה גברת זונה. בפרסית מכבדים את הזונות. סבבה? אני מהיום סוגרת איתכם שאני לא עונה, אלא אם פונים אליי בכבוד, אני אדגים לכם. זונה, זונה, גברת זונה, כן. אבל כשלא קוראים לי זונה, קוראים לי מיכאל. נולדו שלושה בנים משוגעים, ואז אני, שהייתי אמורה להיות התיקון. לא כל כך הלך. את בטוחה, מאמי? סבבה. קיצר, תמיד החזבתי את ההורים שלי. יצאתי מהארון כהומו, הם כעסו. יצאתי מהארון כמלכת דרג, הם כעסו. הפכתי לטבעונית, הם מה? אז זהו שלא, הם זרמו דווקא. עשו לי הפתעה. אין, אין, קיבלו את זה באהבה. עכשיו, כטבעונית אני מפספסת הרבה ממה שיש למטבח הפרסי להציע. מי פה אכל אוכל פרסי? איזה טעים. כל מיני תבשילים ומאכלים כמו סוגי אורז שונים, תבשילים כמו פסנג'ון, תבשילים כמו חורמז אבזי, תבשילים כמו אשרשתה. נשמע טעים. המטבח הפרסי דוגל בבשר, ביצים, ואני בכלל בקטע של ביצים מסוג אחר. אבל אין, אני אגיד לכם, אמא שלי, מה זה על זה? היא עושה לי אוכל פרסי טבעוני, להיכתף, תרימו לה! אם כבר דיברנו על הצומח, לפרסים יש אובססיה עם ירקות ירוקים. סבבה? אתם באים להתארח אצל פרסים, יושבים בסלון, יש על השולחן צלחת עם פירות ומלפפון. מה הקשר מלפפון? פלא שיצאתי הומו? אני כזה נכנסת ואני רואה את המלפפון ואני כמו חתול. הרבה מלוס. הבנתם? יש פה עקביות. דבר שני, יושבים לשולחן לאכול, על השולחן קערה עם עשבים. כל המשפחה מלקטת ולועצת. בעלים גרה כמו חיות. אני רוצה שתבינו איך אני מרגישה. עכשיו כולם יחד איתי, נא להעיר את הקהל בבקשה, שיהיה להם אור. כולם יחד איתי ללעוס. ככה אני מרגישה על השולחן. הדבר השלישי שהכי ידוע לשמצה זה הבצל הירוק בליל הסדר. מישהו מכיר את התופעה? מגיעים לדיינו וכל פרסי שולף כמו חרב את הבצל הירוק. מתחיל להרביץ למשפחה שלו על כל החרה שהוא העביר. עכשיו מה הקשר? למה להרביץ למשפחה? יש את אלה שמרביצים מקרוב, יש את אלה שזורקים מרחוק. וזה פוגע לאמא בפרצוף, בום! יש לה סימן ירוק, ויש את אלה כמו במשחק מחשב, מרימים את הנשק מחדש, ממשיכים לזרוק. את מגיעה לליל הסדר מתוקתקת, מריחה היטב, ויוצאת מסריחה, יש לי טראומות. אני מתקשרת לפוליס, פוליס בפרסית זה משטרה. שתדעו. המומחית בבצל ירוק, זאת אמא שלי, אני רוצה שתרימו לסימה. סימה המאממת, הצבעונית עם כיסוי הראש, היא השראה שלי בדרג. אני יודעת, נכון. כמובן שיהיה לנו בונדינג, כי אני הבן ההומו שלה. אנחנו יושבים, אני מטפלת בה, אני צובעת לה שיער, אני שמה לה לק. כמו בספא, ואז כשאני מסיימת לטפל בה, אני עוברת לחדר של אח שלי, ואני עושה גם לא טיפול. אני מגלחת לו את התחת. ככה זה כשאתם שני אחים הומואים, תרימו לאח שלי דניאל. יש לנו את ההתאמות משלנו, אבל הוא תמיד גונב לי את הזיונים. סתם, הוא לא גונב, הם בורחים ממני והולכים אליו. מי יבוא לזה? מי יבוא לזה? אהבתי שרק פה עשו הוא. מי יבוא לזה? תודה רבה. הבונדינג שלי עם דניאל
היה כשלמדנו ביחד קוריאוגרפיות של בריטני ספירס במרתף של הבית. זה היה כזה, now watch me. בנוסף, למדנו אנגלית על ידי זה שאמא תרגמה לנו שירים של בריטני. תינוק, תינוק. אהבה נוספת שהייתה לנו במשותף, זה אהבה לרוני סופרסטאר. מי פה מכיר? והגשמנו חלום אחרי 20 שנה, והופענו איתה, יחד איתה, על אותה הבמה. אני הוא כרקדן, ואני כליצן. אחרי דניאל, מעל דניאל, יש את שני האחים הגדולים הסטרייטים המשוגעים שלי, בני ויוני, תרימו להם. בני אובחן בגיל צעיר עם ADHD, ואני ממש מזדהה איתו בתור אחת שהבחנה את עצמה ב-GDHD. בני התחתן עם ליאת, הגרוזינית המהממת, שהיא גיסתי הכוסית ההורסת, שהיא מביאה מלא אור למשפחה במאכלים טעימים, תרימו לה. והיא באמת הביאה מלא אור לחיים שלי, וכמובן את שלושת האחייניות הקטנות והמהממות שלי, שהן זורמות והן עושות, והן עושות איתי טיקטוקים, תדמיינו את זה, בעל שלוש ילדות קטנות. בואו, קרציך נצח. אתם יודעים מה, אל תדמיינו, פשוט תעקבו אחריי בטיקטוק. כשאתה ילד להורים פרסים, אתה לא קולט עליהם את המבטא. בדיוק כמו שלא קולטים עליי, שאני הומו. אני רוצה שתרימו לאייקון עם המבטא, לאבא שלי היקר, דוקטור אפרמיאן ראובן. ראובן היקר והאייקוני, שיש לו מבטא בדיוק כמו יוסף שילוח באסקימו לימון. אתם כועסים ואני השושנה. אין, אין, אתם, בזמן שאתם צפיתם בסרטי בורקס, אני אכלתי אחד. ועוד אחד. ועוד אחד. לא רואים, נכון? Look at the material. אבא האיקוני שתמיד כובש את החדר, אם זה לא עם האינטלקטואל שלו, אז עם ההומור שלו. אבא פרסי, מי פה מכיר, תמיד אוהב לבוא ולספר בדיחות. ולהעיר את החדר. אז לסיום הקטע שלי, אני רוצה לספר לכם בדיחה של אבא. אתם מוכנים? כן! זה הולך ככה. איזה בחור בא להתארח אצל פרסי, והפרסי מכין לו קפה. הפרסי שואל אותו, כמה קפיות סוכר לשים לך? האורח עונה לו, אתה יודע, בדרך כלל בבית אני לוקח אחת, אבל היום אני אתפנק ואני אשים שלוש. קיצר, הפרסי מכין לו את הקפה, מגיש לו, האורח לוגם, זה מר, הוא שואל את הפרסי מה קרה, והפרסי עונה לו, שמתי לך כפית סוכר אחת, שתרגיש כמו בבית. תודה רבה!